וזה נקרא אלף שביעי שמבחינת שביעית אלפי שנה נקרא מה דנוקווה. עכשיו הוא יסביר. מדברי קודש אלו יכולים להבין את גודל נשמתו של האמור זצ"ל ובאיזה מדרגה הוא היה בעת אמירתם. כי כמה פעמים אמר לי שמעמיו לא אמר דברי תורה מטרם שהשיג את הדברי תורה מפנימיות המדרגה. אנחנו נוטים להגיד הרבה דברים שאין לנו חתימה פנימית עליהם. כי אנחנו בלא לשמה, אז בסדר, מותר לנו, אבל צדיקים בעלי השגה, הם לא אומרים מה שהם לא משיגים. הם לא מדברים באוויר. כתוב, כל מה שלא נשיג, לא נדעהו בשם. אז אם בעל הסולם בא ומספר לנו שיש משהו שנקרא אלף עשירי, זה אומר שהוא השיג את זה. אחרת הוא לא היה מדבר מזה. אנחנו מדברים על דברים שאנחנו לא משיגים. כי אנחנו קטנים, אבל הצדיקים, הם מדברים רק על מה שהם משיגים. וזה, הוא אומר, מדברי קודש אלו יכולים להבין את גודל נשמתו, שהוא זכה לגמר תיקון לאלף עשירי. אחרת איך ידבר על זה? ובאיזה מדרגה הוא היה בעת אמירתם? עכשיו הוא התחיל להסביר לנו את הציטוטים המאוד לא מובנים שאמרנו פה. ולהבין את דבריו באפס מה יש לפרש. שיש עניין שיתוף מדת